תת אלוף אבי בלוט, אנחנו צריכים הפסקה או שאנחנו בזרימה כרגע? לא צריכים, מעולה, שתיקה כהודעה. רגע לפני שאזמין את תת אלוף צביקה פיירייזן, קצין חינוך ראשי, ככה אנקדוטה קטנה, גם בעזרתו של צביקה ובלי שהוא ידע בכלל, אבל היה קשור. לפני כחצי שנה יצאנו צוות בית ספר שדה סוסיא לתהליך המחקר בעקבות כפופות משי, יחידה 101 בכלל, אבל הפעולה הזאת בפרט. התחלנו את הבוקר אצל טרזן, לא לפני תפילת שחרית וטבילה, כמו שטרזן אוהב. ולאחר מכן נסענו לקאצ'ה. וכשאנחנו יושבים אצל קאצ'ה, והוא מתאר את כל פרטי הפעולה, הוא מזכיר שני דברים מרתקים, מאלפים. דבר ראשון, זה גם נכנס אצלכם בחוברת, הוא מציין שהיה רגע אחד דרמטי של נתק מהכוח. ששלושת הלוחמים יוצאים מהזירה והם לא מוצאים את איתן ומנסים להבין תוך כדי הלחץ זמן והלאו אכבר ואיתבח אל יהוד, הם מבינים שאין להם יותר מדי זמן אבל הם כמובן לא יכולים לעזוב, ופתאום הם שומעים איזה פיצוץ של רימון. הם רצים לכיוון הפיצוץ של הרימון כי הם מבינים שאם יש נשק תקני זה בטח לא פלח ערבי. הם מוצאים את איתן כנראה באיזה אלם קרב קטן, והנשק במעצור, והוא לבד ככה נלחם מה שהיה לו. הם מהר אוספים אותו, מסיימים ככה להושש אותו ונסוגים, ותוך כדי הם נתקלים בחוליה ירדנית. ומאיר וקאצ'ה ככה בחזית הכוח, ומאיר אומר לקאצ'ה, לא לראות, תן להם טיפה להתקדם, שנינו ביחד פותחים במכת אש. על המפקד הירדני, ותשים לב לדבר מדהים. כשאנחנו פוגעים במפקד, הם לוקחים אותו ובורחים, ונגמר הפעולה שלנו. קאצ'ה אומר למאיר. קאצ'ה אומר למאיר. טוב, יש לי פה מישהו שמתקן אותי כמו שצריך. ואיך קאצ'ה אומר לנו, זה היה נכון, אבל חצי מהעובדות. הם באמת ברחו, אבל בלי המפקד שלהם. וכשאני מגיע לגופה של אותו ירדני, אני מרים את הנשק ואני רואה אקדח פרבלום. תוצרת גרמניה, ובאור הירח אני רואה סמל של המפלגה הנאצית של הרייך השלישי, אותו רייט גדול המוכר לכולנו של ה-SS, ואומר, אתם ככה, הוא מצביע אלינו, אתם צעירים, אתם לא מבינים את הדבר הזה כל כך, אבל בשבילנו בשנות ה-50, עשור לאחר השואה, להרים בידיים, בלב חברון, כשצועקים מסביב בלגן, לראות את הסמל של מפלגה הנאצית, לא היה ניצחון מבחינתי יותר גדול מזה. שם ניצחנו בחברון, עשור אחרי השואה, אנחנו יוזמים, אנחנו תוקפים, אנחנו מנצחים ויוצאים הביתה בשלום. זה היה ככה סיפור ראשון וזה כמובן מופיע לכם בחוברת. דבר שני, שהוא ככה מבוא גם לצביקה וגם לבני גל, חוקר תצלומי האוויר. אחת השאלות המחקר שרתקה אותי, זה איפה הייתה הפעולה, וככה קאצ'ה מסיח לפי תומו אומר, אי שם אחרי המלחמה, הוא מתכוון לששת הימים, הלכנו עם צוות של חיל חינוך במחנה, לא זוכר מי, וצילמו אותנו. אמרתי לו, איפה, מי, מה, מו, הוא אומר, לא יודע, לא זוכר, במחנה, ארכיון צהל, לא יודע מי, צילמו אותנו. אמרתי לו, סטילס, וידאו, כתבה, לא יודע. דוד פשט על ארכיון צהל בתל השומר, אני פשטתי על הספרייה הלאומית, תוך כדי אני עובר על עשרות עיתונים בערבית. להבין מה, מי, מו, אולי יש שם איזה אזכור, גם מי הרוגים, גם אולי יש איזה תיעוד בדיעבד, כלום. אס-אמס ככה מדוד, בינגו מצאנו, שיחה קצרה עם צביקה שאני מזמין אותו לערב, ואני מתאם עם הרלשית, ואני שואל, תגידו, יש לכם אולי איזה ארכיון פנימי שהוא לא קשור למשרד הביטחון ולצהל הגדול? כן, יש ארכיון, רק לחיל חינוך. מוצאים את הסרט, שבדיוק דיבר עליו קאצ'ה, אני צופה בסרט 6.5 דקות, ואני בהלם, רואים את קאצ'ה הולך בחברון, מדבר עם תושבים, מזהה את הבית, הם מהשישים ואומרים, זה הבית, ואני אומר, טוב, אז איפה הוא היום? הוא הולך לאנשי GIS, הולך לחוקרי תצעות, לא רוצה כלום. עד שהמליצו לי ביחידה שבה אני נמצא מרול על בני, בני ככה מצליח תוך שבוע, בוא נגיד מהשיחה הראשונה, לאתר את הבית. רגע לפני ככה שצביקה מגיע ולאחר מכאן, לאחר כאן בני יציג את המצגת שלו, אני רוצה לראות לכם את הסרטון של הראיון עם קאצ'ה של צערנו הרב ולא ימצאנו איתנו פה מסיבות רפואיות, כמובן מכאן כמו שמושה אמר נשלח לו איחולי החלמה,
ותוך כדי הסרטון של הרעיון נשלב, בלי להרוס לך, אל תדאג, את הסרטון משנת 1989. דקה, אני איתכם. קיבלו את האור הזה בשבילנו בעצם היה כאין סימן לביצוע, לקשת. בבית שבו חיסלנו את השישה שכן צריך היה לחסל, נכנסתי לחדר והייתה שם אישה ושני ילדים ולא נגעתי בהם, כמובן הגעתי את הבק ולימים פגשתי את אחד הילדים. ערבים קומיים מתחילים להתאסף במקום הציבורים שלנו, מתענים. עד שבחבריו, בסיפורינו, עומדים לפוצץ את הבית. עצרנו מטען גדול מאוד, איזה 3 קילו, 2-3 קילו, פיצוץ אדיר שני, הדלת עפה פנימה, אימא, חלק מהקיר, ואנחנו מתפרצים מיד אחרי הפיצוץ פנימה, מבצעים את מה שמבצעים, מחסלים את האנשים, ויוצאים החוצה. אחד התושבים הצביע לדרך הבית הזה שפוצץ. לקחנו את קצ'ה שיזהה את הבית. בינתיים נאספים במקום ערבים נוספים, נוצר כאן אימון דרמטי. ולסיפורים, דלתות הבית נפרצו בחומר נפץ, הגברים חוסלו, החוליה מתחילה לסרט. זה היה, הייתי אומר, השוק הראשון, הפגישה הראשונה בעצם עם המציאות, שעשרות רבות של ערבים רצים ברחובות, וזו הייתה התארגנות מהירה מאוד, אנחנו הכרנו את זה, שהם צועקים אין בכם יהוד, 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 אין בכם יהוד. אין בכם יורד לשחוק את היהודים ועם נשק יורים יריות באוויר כי הם לא ראו אותנו, לא הייתה להם מטרה ברורה. 35 שנים לאחר פעולה, מפגש לא שיטתי, לא מתוכנן. הוא היה דוגמא בסבל שרדל, הוא אומר שזה היה ימי חורף בשלג והכל העקבות על נזון בג'וברין ואחר כך יבואו למסקרה שמי שביצע אותו זה ישראלים. כן, אני חושב שישראלים. אחיו של אחד ההרוגים שהיה בתוך הבית מוביל עתה את קצ'ה לזיהוי המקום. מתברר כי הבית הוא זה שביקרנו בו קודם. אז היה שם בחוץ שאמר, אתה היית פה, אתה הרגת את סבא שלי. זה היה לא נעים, אבל הזמנתי איך הגעתי לסבא שלו. ושסבא שלו עשה דברים לא יפים, זה היה מגיע. אוקיי, אנחנו באנו איתנו לדלת הזו, זו לא הייתה הדלת הזו, כי את הדלת ההיא אנחנו פצצנו, והיא נרסה לגמרי עם המשקופים שלה, כנראה שאת כל הקומפלקס הזה של הדלת והמשקופים בנו מחדש. הם גם ציינו שנשים וילדים שהיו בבית, אישה וילדים לא נפגעו, היו בחדר סמוך ולא נפגעו. אז עליתי פתאום על זה ואמרתי לו, רגע, אם... זה היה סבא שלך, אולי אתה היית ילד שהיה, אתה לא זוכר? אז הוא אומר, אני לא זוכר, אבל אמא שלי עד יומה האחרון סיפרה איך חייל ישראלי שפסו את הפעולה נגד הגויים נכנס לחדר וראה אותי כשהיא איתך ועם האחות שלך והוא לא עשה כלום, כי הרגיע אותנו, הגעת אותו, אפילו הרגיע אותנו.
אנחנו מפה, הם גם אמרו שעם ההזעקה של האנשים, באו אנשים לעזרה משם, ושאנחנו ניסינו להגיד להם שהשתלקו ולא יפנו לנו ולא רצו, וגם הם נפגעו ולאלה שלנו, וזה מה הכיוון שאנחנו באו, חתכנו צפונית ערבית והביתה, מה שגם היה. הנסיעה התחילה, אך הלחימה לא נסתיימה. אחרי החוליה החלו דולקים, חיילים ירדנים. החוליה ללא אמצעי קשר. כל מיני פעמים נצאים למחסה כזה ויורים לו. כיוון שלנו, אנחנו ירדנו, החלטנו לתת להם קצת להתקרב, ובהתייעצות קרה שעשינו בינינו, אמרנו ברגע שהם יעצרו פעם הבאה לנסות להרוג את המפקד. אם להרוג את המפקד, העסק מסודר, הם בטח יברחו. שוב, היה לנו ניסיון לקדם מזה שברגע שלא היה מפקד, אז הם מסתלקים, עוזבים אותו ובורחים. וככה קרה באמת, חיכים בשולי צה"ל, ירינו יחד מאיר ואני צורו ארוך כל אחד, המפקד נפגע, נפל, וכל שאר החיילים שהיו לו, 10 חיילים בערך, נסו, עזבו אותו במקום וברחו. ואנחנו התחלנו לנוע בכיוון שלנו, אני לא ויתרתי על הגשת לבחור הזה, לקחתי את האקדח שלו, איזה סמליות מסוימת, זה היה פה רבנו עם צלב טרס גדול על הקאט, נשק גרמני שבטח הגיע אחרי מלחמת העולם לחברון, ולקחתי את האקדח איתי ונשארתי על החזה של הסמל הזה, שאחר כך מסתבר שהוא היה סמל, נשארתי ציור של סמל לשריון שיד ציונית עושה תנועה מזרחית כזו לכיוון ה... סמל של הלגיון, זה היה לנו בחור מלגן, יש צייף, הכין לי את זה, לא שכחנו גם בלחץ הזה להשאיר את זה, ויצאנו לדרך. מבחינתנו, אנחנו נדרשנו שאנחנו עושים בעצם מגינון על עם ישראל באותו זמן, וזאת הדרך היחידה שהייתה אז, להקטין את פעולות התגמול. אז דבר שם באמת שוב תודה לארכיון חיל חינוך, מבחינתנו זה היה בינגו מטורף, זה לא נעצר פה, אחרי שבני ככה מסמס לי שמצאנו את הבית, הוא יסביר אחרי זה איך זה קרה, הצלחנו דרך עוד מודיעין מסוים לאתר את הבית, איך הוא נראה היום. אני מגדיל את התמונה ואני רואה כתוב בערבית מפרושת אלהודה, מפרושת אלהודה זה רעיתי אלהודה. אני עושה חיפוש קטן בתוך אלחליל, אני רואה ככה בערבית בפייסבוק את הדף, מסיק את הטלפון של הבן אדם, מתקשר אליו. אמר לו, סלאם עליכום, בחקי וחד צחפי מן ג'רידת מעריף, תערף אל מעריף, אתה מכיר את עיתון מעריף? אה, טבען, בערפו. אמרתי לו, אני עושה איזה פעולה, אני עושה איזה תחקיר על פעולות הכיבוש בשנות ה-50 וה-60. עושה לי, וואלה, מה בערף? לא הכיר את זה בכלל, לא הבין מה מימו. אמרתי לו, בטרף, שי וחד, אומרו, חמסו, תמנין, תסעין, ללקוטור, מכיר מישהו בגילאים האלה? הוא עושה, בטח, יש לי שכן בן 84, הוא יכול להגיד לך כל מה שקרה, מה מימו. אמרתי לו, מעולה, תן לי לדבר איתו. הוא אומר, אבל נפטר לפני 4 שנים. אז מה אתה מספר לי עליו, תגיד לי מה אני פה ב... אני יודע, הכור אסור חכמנו, איפה? תן לי מישהו לדבר. הוא אומר לי, וואלה, אני מושמחה לי, אני לא מפה. בס מן סנת 2000, רק משנת 2000 אני פה ככה בא לחנות. אבל אם זה, אנחנו ננסה לארגן איזה משהו, נמצא מי הבן אדם, מה מימו, אנחנו עדיין עובדים על זה, צפו לחדשות. יום אחת אנחנו דומרים לעשות ביקור הבית ונבין את ההיסטוריה שלו, אבל באמת, מבחינתנו זה היה בינגו גדול, כי ידענו שהיה אי שם בערי חברון משהו, הצלחנו לגלות את ציר התנועה ברמה די גבוהה. עם התחלה חשבנו שזה צפונית לצומת הזכוכית, צפונית לגשר חלחול, מסתבר שזה דרומית, באמת את השאר אנחנו נשאיר לבני גל. אז למרות ששתקתם ושתיקה כהודעה, ניתן 10 דקות הפסקה, קפה, שירותים, ומיד אחריה עוד 10 דקות, צביקה.